אז רוצים לראות מה זה כלב עם יצר ציד? בואו תראו את זה. מה זה כלב עם יצר ציד? זה כלב שהדברים שמעניינים אותו הם לא באמת הצעצוע או אובייקט. הנה, יש פה כדור, לא מעניין אותה בכלל. אבל מה קורה ברגע שאני אגיד לה לקחת את זה וייתן לזה לזוז קצת? שימו לב. למעשה מה שיקרה בשלב הזה זה שהיא רודפת אחרי הכדור שבורח לה והיא תנסה לתפוס אותו כחלק ממשחק ציד כזה. אפשר לראות שהיא ממש רוצה לתפוס אותו, ובכל פעם שהוא עף ממנה או עף מהפה שלה, היא תנסה לתפוס אותו חזרה עד שהיא מצליחה, וזה הסוף של הכדור.